הלילה, הבוקר לא מגיע. באמצע הלילה, רוצה לרוץ ולהודיע. באיזה מילים לבחור? אולי לשתוק זה יעזור. אמצע הלילה גונח, כל אחד שנותן הרבה יותר לוקח. בשקט נכנע, מחבק זה לא כזה נורא. עוד יום תשמור את זה בבטן, עוד יום תנשום רגיל, עוד יום תראה יהיה בסדר, גם אם אין אוויר, בסופו של דבר גם אתה שביר. הלילה נגמר, אחר יגיע, תמיד עם השקט הוא ייכנס בלי להודיע. תחכה לעוד יום, זה לא פשוט לראות באור. עוד יום תשמור את זה בבטן, עוד יום תשום רגיל, עוד יום תראה יהיה בסדר, גם אם אין אוויר, בסופו של דבר גם אתה עוד יום תשמור את זה בבטן, עוד יום תנשום רגיל, עוד יום תראה יהיה בסדר, גם אם אין אוויר, בסופו של דבר גם אתה שמר.